ערב טוב, צופות, צופים, ערב טוב, בועז גולן. ערב טוב, אראל סגל, מה בחרת? ערב טוב, מה בחרתי, מה בפתיחת התוכנית אני רוצה לציין היום, זה היה באי כסלו, היום התאריך הלועזי, 16 שנה ללכתו של אחד מגדולי הלוחמים של צה"ל, רמטכ"ל, צנחן, גיבור, טייס, משורר, איש מצחיק מאוד בהומור לקוני, ספרטני כזה. באמת, לא עושים אנשים כאלה, וגם הדרך שבה... שבה הוא הלך לעולמו, היא כמעט ספרותית, מיתית, ממקומות אחרים. גל גדול לקח אותו ושטף אותו לתוך המים, את האיש שבאמת נחצב מהסלעים של ארץ ישראל, של עמק תל הדשים כמובן. באמת, כמה הוא חסר היום? כמה הוא חסר היום בצבא, אדם שמדבר... דמות כזו, דמות. בהחלט, אתה יודע, שצבא היה צבא, שלוחם היה לוחם, שפקודה הייתה פקודה, ולא היה את כל השטויות, ואת כל השימון הווה, ואת כל החרטולוגיה. רפול הוא באמת מזן אחד, וכל מי שקראת הספרים שלו גם, כתב ספרים, הוא באמת טיפוס שאתה יודע... מייצרים את השבלונה ושוברים אותה. הפרויקטים, נערי רפול, כל הכל, הדברים. כל הדברים מדי. ביחד מייצרים דמות של אחד הלוחמים הגדולים של עם ישראל, ובאמת ברגעים האלה אנחנו צריכים לזכור אותם, את האיש הזה. האיש מיוחד. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? אני ראיינתי אותו לפני המון המון שנים, ואמרה לי המזכירה בכניסה, תשמע, אם הוא יעשה ככה בשעון כזה, הסתכל, תדע שזה כן. מספיק לו. כן. לחתוך. כן. בפגישה עצמה הייתה צלחת. כן. חתיכות של חצאי בצל, והחצאי עגבניה, וככה הוא אוכל אותם. בצל חי. הוא אמר שהדבר שהוא הכי אוהב, רפול אמר, יש לו כמה סיפורים. סיפור אחד מאוד מצחיק, מבית ספר מאימוני צניחה בצרפת, אני לא יכול לספר פה בגלל השעה ובגלל המקום. אבל למשל הוא כתב שהוא הדבר שהכי נעים לו זה לאכול סנדוויץ' לוף עם בצל, תחת אש. הוא נפצע פעמיים בראש, הוא פעמיים חטף כדור בראש, ויצא מפציעה קשה מאוד. באמת דמות חד פעמית. חד פעמית, צריכים עוד כאלה כאן בישראל. רפול. טוב, תשמע, אני תרשה לי במעבר באמת חד. חד. למרות שגם רפול היה דמות פוליטית בסופו של דבר. כן, לא כל כך כן, הצליח. כן, כי הוא לא היה פוליטיקאי. גם תפרו אותו. כן, גם תפרו אותי. גם תפרו אותו, כן, מכירים את זה, מתחבר הכל להיום. אבל אני רוצה לדבר, אתה יודע, לא מזמן בפרשת השבוע, אני אקח את זה אולי להכל כל דרי והידיים ידי נתניהו. כן. ולמה אני חותר? שמענו עם את השר אריה דרי מדבר, ואומר על הפעולה של גנץ, של בני גנץ, שזו פעולה פוליטית, כל הסיפור הזה, וגם צריך, איך הוא אומר, לשקול, במילים כאלה ואחרות, לשקול את המשך השותפות איתם. הוא הערב. כן. יפה. בערבון. יפה. ואז בעצם משקנת. מביא אותי לגמרי לחלוטין. בטח איזו שיחה מוקדמת בין נתניהו לדרי. בוא תעשה את אות הפתיחה לבחירות. וזה מוביל לצוללות, ומוביל לכל הדברים מסביב. השאלה, אבל למה דרי לוקח את זה על עצמו? הרי הוא ערב לכל ההסכם הזה. אני אגיד לך למה. למה? כי דרי כבר הולך בכל מערכות הבחירות האחרונות שלו עם הטייטל, אנחנו עם ביבי. אנחנו עם ביבי ואנחנו עם ביבי, וזה המשך. אני נקשר אליו באמירה הזאת, ולא לצד השני. הוא כבר מרמז שהוא בבחירות הבאות שוב, יהיה תחת הסלוגן עם נתניהו. אנחנו קרובים לבחירות, כי מיד אחרי ההבטחות, אנחנו נהיה פה עם חברת הכנסת איילת שקד, מי שהייתה שרת המשפטים, יש לנו הרבה שאלות לשאול אותה, אבל עכשיו הבטחות. הערב בסיפור המרכזי. מיד, שרת המשפטים לשעבר, חברת הכנסת איילת שקד, בריאיון באולפן. חשיפה, כך מתבסס ארגון הטרור פתח בבירת ישראל. בגץ שוב בפסקה מעוררת מחלוקת, הפעם בעניין המשטובות, נהיה עם כל הפרטים. ארגוני שמאל קיצוני מנסים לסכל את עבודת צה"ל ברצועת עזה. וגם... שוב ניסיון של ארגוני שמאל להשתלט על מחאות חברתיות. הסיפור המרכזי מתחיל מיד. שוב, ערב טוב צופות וצופים, ערב טוב בועז, וערב טוב לחברת הכנסת. ערב טוב, איילת שקד. תורידי, חזר לכם הצבע ללחיי. רק לפני שנה, קצת יותר, לא עברתם את אחוז החסימה, ועכשיו אתם על 20, בין 20 ל-25 מנדטים, זה כאילו חתיכת עלייה. אתה יודע, החיים הפוליטיים הם גלגל, פעם אתה למטה, פעם אתה למעלה. אני חושבת שעכשיו באמת הציבור עומד משתאה לנוכח הממשלה הלא מתפקדת הזאת. השרים כל היום מתקוטטים אחד עם השני, עושים תרגילים פוליטיים אחד לשני,
ובהחלט רואים בימינה כאלטרנטיבה. אז מה, אתם מעדיפים אז בחירות מיד, לתפוס את הסקרים? אני חושבת שהמדינה צריכה בחירות מיד. תראו, הממשלה הזו חולה, אין לה תרופה, ולכן צריך ללכת לבחירות. זו גם לא ממשלת ימין, אתה יודע, בשום דבר ועניין. אבל גם אם הייתם בתוכה, היא לא הייתה ממשלת ימין. תראה, אם היינו בתוכה והיה פריטטי, חצי-חצי, לכחול לבן ולנו, היה מאוד קשה לעבוד. דרך אגב, אנחנו לא הסכמנו להיכנס לממשלה. נתניה רוצה להכניס לנו עם מעט מאוד סמכויות, בלי השפעה. לא הסכמנו להיות סטטיסטים בקרקס הזה. המבנה שלה מיסודו הוא עקום, ולכן צריך אבל עד לפני כמה חודשים, אתם עצמכם אמרתם שבחירות זה רע לישראל. נכון. ושתשרתו את העם מהאופוזיציה. נכון, גם בפשרה. וכולי, מה, כל כך קשה לשרת את העם מהאופוזיציה? לא, זהו, לא, לא. משעמם? ממש לא. אופוזיציה זה תפקיד חשוב, לא כמו להיות בממשלה, אבל זה גם תפקיד חשוב בדמוקרטיה. עד לפני חודשיים, שלושה, אמרנו שלא נכון ללכת לבחירות, וצריך להעביר תקציב. ואמרנו, למרות שהיינו גם אז מאוד גבוהים בסקרים, אני חושבת שאז היינו על 18, 19, אמרנו, לא, הדבר הנכון זה להעביר תקציב. אבל הם לא מעבירים תקציב. הממשלה הזו לוקחת את אזרחי ישראל, בני ערובה, מבלי להעביר תקציב. אז אם הם לא מצליחים להעביר תקציב, בטח במשבר כלכלי, אנחנו נדע את זה בסוף דצמבר, אם יש תקציב או תקציב, אז נדע בסוף דצמבר. אגב, אם את שומעת את דרי, לכאורה עמוק בגוש עם נתניהו, אתם... הודעתם שלא תהיו בעצם. במידה ויש בחירות, באיזה גוש אתם, איפה... אם אני הטלוויזיה, אם אני ארוך, כאילו הטלוויזיה... הצבעים, הצבעים, אדום כחול. איזה צבעים אתם? איזה גוש? נתניהו החליט לפרק את הגוש כשהוא הקים את הממשלה הזו. זו הייתה החלטה שלו, לדעתי החלטה רעה. הגוש הזה, גוש הימין, הביא אותו עד הלום. אנחנו הרי במועד ב' סירבנו להצעות מרחיקות לכת של כחול לבן, כי האמנו בגוש הזה, הוא בחר לפרק אותו. אנחנו עצמאים, אני חושבת שנפתלי בנט צריך להיות ראש הממשלה הבא, צריך להתמודד על ראשות הממשלה, ובוא נראה איך הסתדרו המנדטים. אז מה, טעיתם שסירבתם להצעות של כחול לבן? לא, אני לא אומרת, אני שלמה עם זה לחלוטין, כי אני בהחלט האמנתי בחשיבותו של גוש הימין למחנה הימין ולמדינת ישראל. אני שלמה עם זה לחלוטין. ראש הממשלה בחר לפרק את הגוש. היום אנחנו מפלגה עצמאית. אני חושבת שנפתלי בנט צריך להתמודד לראשות הממשלה, שהוא יכול לעשות את התפקיד הזה בצורה טובה. ובואו נראה אם יהיה בחירות. אגב, בהתמודדות לראשות הממשלה, זה נכון שאת הממשלה שתרכיב את הממשלה, נניח, היא תהיה בראשותכם, לא תעבור פריימריז? ממשלה? אם אתם תקימו ממשלה, מפלגה, מפלגה עם מפלגת שלטון, לא ראוי שתהיה... כן, אתם צריכים לעלות מלא שמות. תראה, אם יהיה בחירות נכון לעכשיו, בחודש, חודשיים הקרובים, אנחנו לא נספיק להערך לפריימריז. בגדול, אני בעד השיטה הזו, אני חושבת שמפלגות צריכות להיות דמוקרטיות. אבל למה לא תספיקו אם הליכוד יכול להספיק למשל? כי הליכוד יש מערך של מתפקדים, יש מוסדות, הכל שמאוד מסודר, יש חוקה, הכל עובד כבר במשך הרבה מאוד איך שנים. איך תשפטו שלא יהיה לכם הבאמים? אתם, לכאורה, אתם צריכים 20, לפחות 20 מנדטים. איך אתם ממלאים את השורות ב-20 מנדטים שאתם יודעים שאתם יכולים ללכת איתם? יש, אתם תצטרכו להביא אנשים חדשים. יש אנשים חדשים רבים שרוצים להצטרף לימינה. יש לנו אנשים ותיקים וטובים שהולכים איתנו כבר שנים רבות. יש כמובן את כל החמישייה הקיימת, שהיא חמישייה מעולה שבמעולים. זאת אומרת, אותו מספרים גם יהיו בהתחלה? אני לא נכנס כרגע למספרים, אני אומרת, כן, חמישייה מצוינת, אנחנו עובדים ביחד טוב. קיצור, ויתרת על האספירציות להוביל את הרשימה הזאת. נפתלי בנט מוביל את הרשימה הזו. אין פריימרי, זה... אנחנו עובדים ביחד בשיתוף פעולה. באיחוד הלאומי אין פריימריז, יש בחירות במרכז שלהם. אצלנו כרגע אין, אבל בעתיד בהחלט... מי ירכיב את הרשימה? בעתיד בהחלט, שנייה, בעתיד בהחלט, דיברתי על זה כבר הרבה פעמים עם נפתלי בנט, בעתיד בהחלט יהיו פריימריז גם על היור וגם על הרשימה. אני חושבת שמפלגה שהיא חפצת חיים לתקופה ארוכה, צריכה בחירות, איזה שהן בחירות במוסדות. אתם יודעים, יש הרבה שיטות, אף אחד לא יודע מה השיטה הכי טובה, אבל יש שיטות שונות. אוקיי. שמענו את דרי אומר על בני גנץ, מסיפור הצוללות, שזה תרגיל פוליטי בעצם, פעולה פוליטית. מה את חושבת? שהוא צודק. אני חושבת שההקמה הזו של הוועדה זו בדיחה שנועדה לרצות את קהל הבוחרים ההולך ומצטמצם ומצטמק של כחול לבן. זה בהחלט שימוש פוליטי שעושים לתחום שהוא ביטחוני וחשוב. וזה עוד אחד מהתרגילים ש... תשמעו, אני רוצה שתבינו, אני... קיינתי כשרת משפטים 4 שנים, בממשלה שעבדה
אחד עם השני, לא אחד נגד השני. אנחנו עומדים מבחוץ, אנחנו רואים את זה ומשתאים. הרי לא היה עולה על הדעת בממשלה נורמלית או בממשלה של, של הכנסת ה-20 לעשות דבר כזה, ששר אחד מקים ועדות חקירה נגד השר השני, והשר בטאפ מאיים שהוא גם מקים ועדת חקירה. מה זה הדבר הזה? זה לא היה דבר כזה. אבל הכל נובע מהעובדה שיש פה, אנחנו חושבים, פחות, את כמובן לא חושבת כך, כי אמרת שהם, אני חושבת שיש פה פרקליטות על סטרואידים, אני חושבת שיש פה תיקים שמפרקים את מדינת ישראל. נדמה לי שאנחנו אנחנו כל האירועים של השנים האחרות סובבים סביב אדם אחד וסביב המשפט שלו. יש עכשיו הזדמנות. אז אני שואל אותך, הזדמנות, את חיה בשלום עם יועץ משפטי לממשלה, הוא גם ממלא פרקליט מקום, ממלא מקום פרקליט המדינה, הוא גם יושב בראש הוועדה לאיתור ממלא פרקליט המדינה. אנחנו רואים את כל מה שקורה. אני ממש לא חיה את זה בשלום, ואם זה היה תלוי בי, אם זה היה תלוי בי, לא היה יום אחד שהיועץ המשפטי הוא היה גם פרקליט המדינה. היה אופציות למנות גם פרקליט מדינה מבחוץ וגם למנות ממלא מקום, ולא להשאיר את התפקיד הזה גם בידיים של היועץ המשפטי לממשלה. ועוד משהו, אם היה תלוי בי, אם אני הייתי שרת משפטים היום, או אם הייתי... או אם היינו, הממשלה הזו הייתה מחלה את ימיה, ואני הייתי מקימה את ועדת האיתור, אני כבר אמרתי את זה אז, הייתי מביאה סנגור חיצוני. אני חושבת שמה שהפרקליטות צריכה עכשיו, אמרתי את זה דרך אגב, גם עוד שהייתי שרת משפטים. היא צריכה סנגור, עדיף מישהו שהיה גם בפרקליטות, שראה את שני הצדדים. אבל בהחלט מישהו מהסנגוריה, שיכניס קצת DNA סנגוריאלי לגוף התביעתי הזה. לאור הדברים שנחשפים, עזבי זה, לאור הדברים שנחשפים גם על הפרקליטות, גם על ההתנהלות שלהם, בתיקים שונים, לא רק בתיקי נתניהו, גם בתיקים אחרים. העובדה שהחומרים, הדברים, את אולי חוזרת, שנשאלת, אז אמרת שיש לך אמון מלא בשלישייה הזאת, מנדלבליט, שי ניצן וליד בן ארי. יש אין ספור, יש אני טועה, לא, אני שואל אותך שאלה, זו שאלה שמציפים אותה מולך. יש אין ספור בעיות לפרקליטות. יש הרבה מאוד פוליטיקאים, וכשאני נכנסתי לתפקיד, אמרו לי, תקשיבו, זה היה בחודש-חודשיים הראשונים, וגם לאורך הקדנציה, אמרו לי, תיזהרו שלא יתפרו לך תיק. ישבתי עם יעקב נאמן, זיכרונו לברכה, כשנכנסתי למשרד, עשיתי סבב כזה עם כל שרי המשפטים, ישבתי עם יעקב נאמן, זיכרונו לברכה, תחשבו כמה שנים עברו מאז שמיכאל בן יאיר תפר אותו, ממש ככה, והוא סיפר לי בכאב מה עבר עליו. דיברתי עם קהלני, שסיפר לי בכאב מה עבר עליו. אני בהחלט חושבת שיש הרבה מאוד מה לתקן בפרקליטות. גוף הביקורת על הפרקליטות זה התחלה. הדבר... זה גוף ביקורת? שנייה. הדבר שצריך לעשות עכשיו זה לפתוח את המכרזים של הפרקליטות לאנשים חיצוניים. גם כשאני מדברת עם אנשים שמאוד מאוד כועסים, אני שואלת אותם מה לעשות, והם לא יודעים מה להגיד. לא תכף חשבון נפש קטן. אני ראיתי את החשבון. זה ההזדמנות. אני ניסיתי לפתוח את המכרזים של הפרקליטות למכרזים חיצוניים. נוצר התקוממות של הוועד, שיתוף פעולה עם אבי ניסנקורן, שאז יו"ר ההסתדרות. זה מהלך שאפשר להוביל אותו רק אם יש גיבוי מלא מראש הממשלה ומשר האוצר. אבל אם אתם שואלים אותי, אם שר המשפטים הבא מהימין נכנס למשרד הזה, מה הוא צריך לעשות? לפתוח את המכרזים של הפרקליטות, התפקידים הבכירים, למכרזים חיצוניים, שגם סנגורים יוכלו להיכנס, ויהיה איזושהי תחלופה של DNA. אבל השאלה אם לא צריך משהו לפני. דיברתם על פסקת ההתגברות, לא עבר, זה אולי גם לא כל אחד רואה את זה אחרת, אבל אני תסתכלי על המערכת, את רואה מה אנחנו חושפים כאן כל שני וחמישי. ליאת בן ארי, עבריינית בנייה, זה ברור. אסתר חיות, ללא היתרים, אנחנו חושפים כאן כבר שבוע אחרי שבוע את הדברים האלה. ומערכת ששומרת על עצמה. אז אם מכניסים פרקליט כזה או אחר, זו מערכת שצריכה ריסטארט מחדש, וצריכים לשנות שם את הכל. מה אתה מציע לעשות? אני שואל אותך, אני לא אומרת לך. אתם הפקרתם את הילה גרסטר. רגע. מה שצריך לעשות זה לפתוח, תבינו, לפתוח את המכרזים לאנשים מבחוץ. סבבה, הולך איתך, אבל הקנייה, נגיד, אולי הייתה טעות בעניין של הילה גרסט, שופט המחוזי, נשיאת המחוזי, שבעצם בבושת פנים גורשה מתפקיד הנציבות. הילה גרסט, תשמע, בואי... תשמעי, אני רואה מה דוד רוזן עושה לנו. בואי נספר לך משהו. מה זה? אני גם יכול לכתוב על ידי דוחות כאלה. כשאני נכנסתי למשרד, הפרקליטות ניהלה מלחמת חורמה נגד הביקורת הפרטנית. מלחמת חורמה. בסוף סיימנו בחקיקה ראשית עם גוף שעושה ביקורת פרטנית. זאת הייתה המלחמה שלהם, לא הביקורת המערכתית. אבל מה הביקורת? בביקורת פרטנית יש. שדוד רוזן כתב ביקורת? נו, בסדר. שנייה, צריך לחזק אותו, זה גם עוד משהו שצריך לעשות. צריך לחזק אותו, בהחלט כן, לתת לו עוד סמכויות. בקצור, את לא חוזרת בך, אני שאלתי אותך. האם את סומכת על השלישייה הזאת? אני אומרת שיש הרבה מאוד, הרבה מאוד דברים שצריך לתקן. צריך לחזק את דוד רוזן, לתת לו עוד סמכויות. צריך לפתוח את המכרזים למכרזים חיצוניים.
האחרונים, וצריך עכשיו, תחת ממשלת נתניהו, אם ממנים פרקליט מדינה, צריך, אני חושבת, יש שם מועמדים מצוינים, אני הסתכלתי על ועדת האיתור, יש שם מועמדים אבל מצוינים. אבל יושב ראש ועדת האיתור זה מנדלבליט, יש פה ניגוד עניינים. הממשלה... מישהו, אף אחד בציבור לא מאמין הרי למהלך הזה. בוא אני אספר לך משהו, כשאני הייתי שרת משפטים, באתי לראש הממשלה עם הצעה מוכנה לבטל את ועדת האיתור ליועץ המשפטי לממשלה. מנדלבליט התנגד. אמרתי לראש הממשלה, זה מלחמה שלי, מנדלבליט. תשאיר את זה בצד. אין מניעה משפטית. בוא תעלה את זה להחלטת ממשלה. הוא סירב. אוקיי, הוא יישאר קו עם מנדלבליט. שהיה אפשרות לתקן את הדברים האלה, הם לא תוקנו. אז, מי שלא נוגע בדיפ סטייט, הדיפ סטייט נוגע בו. ככה זה עובד. אז עכשיו שנייה, לממשלה הזו, וגם לממשלה יש כוח. הממשלה יכולה להפיל מועמד שבחרה בוועדת האיתור. אבל אם אתם, אני שאני כל, והרי ברור שיש פה דם רע ביניכם לבין נתניהו, וזה מעבר לה, הפיל בחדר מוציא אותו. בסוף זה אירוע אסטרטגי. בסוף אם יהיה פה הפלה של ראש ממשלה, באמצעות תיקים משפטיים, שברור שזה... אני רוצה להגיד לך משהו. אני מסתכל על כל הסיפור הזה, על כל תיקי נתניהו, אנחנו רואים וכולי. זה לא אירוע פוליטי? אני רוצה קודם כל להגיד לך משהו. אני מעולם, מאז שנכנסתי לפוליטיקה, לא נתתי לשום דבר אישי או אתה יודע איזושהי מכל הרכילויות האלה לקבוע את העמדות שלי. אף פעם, מעולם, האישי כפוליטיקאית לא מעניין אותי, אני שמה אותו בצד. אני חושבת שראש הממשלה נכשל בניהול משבר הקורונה. ושאם אתם שואלים אותי למה היום ימינה היא באמת אלטרנטיבה רצינית, כי הציבור ראה שבשעת משבר, משבר קשה דרך אגב, משבר בבריאותי קשה, משבר כלכלי קשה, שבשעת משבר קשה, שבשעת, אתה רוצה, אנחנו תכף בואו נדבר על סגר שני, שבשעת משבר קשה הממשלה כשלה. תשים לב, אין אף ציטוט שלנו נגד ההגבלות בפעם השנייה כשהגענו אליהם. אבל אמרנו שאם היינו נוהגים בחוכמה ובניהול נכון, לא היינו צריכים להגיע אליהם. אולי אין ההגבלות כי נפלתם עם הנושא של הסגר. בואו אני אתן לך דוגמה. היום הייתי אצל ראש עיריית ירושלים. הוא מבקש ממשרד הבריאות שיתנו לו לפתוח את מערכת החינוך כשהוא מסוגל כל שלושה ימים לעשות בדיקות לכל התלמידים. למה לא נותנים לו לפתוח? תחשבו מה זה, כל שלושה ימים אתה שומר את מערכת החינוך נקייה, וככה אתה גם דוגם את המשפחות. אתה שומר את העיר נקייה. כן, אבל זה פוטנציאורטיקי לרזולוציה. אני נותנת לך דוגמאות. ברור לא, אבל הילד, חברת הכנסת שקד. אני נותנת לך דוגמאות. את נותנת לי דוגמאות מצוינות. דוגמאות מצוינות לניהול כושל של המשבר הזה. חברת הכנסת שקד, אתם גם אמרתם שלא יהיו סגרים בכל העולם. אנחנו רואים בכל אירופה סגרים, ואנחנו רואים את ניו יורק שפתחה את מערכת החינוך באוקטובר, סוגרת אותה מחדש. כלומר, כולם... רגע, קצת צניעות מול המגפה הזאת, וקצת, אני שואל אותך, אבל השאלות הפוליטיות, את יודעת מה, נגיד נכשל וכו'. אתם, בסוף, השותפים הטבעיים שלכם, תאהבי אותם או לא, זה הליכוד, ואנשים מסתכלים עכשיו ורוצים לדעת מה יקרה אחרי הבחירות, האם אתם תלכו, תחדשו את ברית האחים עם יאיר לפיד, האם ליברמן. תלכו עם גנץ ועם, ועם ליברמן שאת, אני מניח, טוב, כן. אני מניח מיודדת וכו'. היחידה שהייתה יכולה להביא את ליברמן לממשלה האחרונה, לא יודע, זה... אתה יודע כמה מאמצים, השקענו לנסות להקים קואליציית ימין גם בסבב ב'. זה לא יקרה. מאמצים רבים, וזה לא קרה. אני שוב אומרת, נתניהו בחר לפרק את הגוש. בוודאי שאנחנו אידיאולוגית מייצגים את הימין. אני האמנתי בגוש הזה. אני חושבת שזה דבר אסטרטגי וחשוב. בוא נראה מה, בוא נראה את אותו תוצאות. לא, אבל אני טועה, אני מבין שאתם לא יכולים להגיד נמליץ על נתניהו, אבל אני שואל, מה הגוש הטבעי שלכם? זה שאלה, זה שאלה מתבקשת. בוא נשאל ככה, יש סיכוי שתשבו עם לפיד, ליברמן, כאילו להקים ממשלת ליכוד? שנייה, אני רוצה להבהיר פה משהו. אנחנו מפלגת ימין, ואנחנו נשב בממשלה שעומד בראשה איש ימין. נקודה. דרך אגב, הממשלה הזו שעומד בראשה איש ימין, היא לא ממשלת ימין בשום צורה, כי חלקו אותה חצי-חצי, ונתנו חצי לשמאל, חצי לימין. השאיפה שלנו היא בהחלט להקים ממשלה בראשות איש ימין, בראשות נפתלי בנט, ועם רוב ימני, זה בוודאי השאיפה. לא, אז אין דניה ברשימה שלכם? אני לא מדברת על אנשים ספציפיים, אני יכולה להגיד לכם רגע משהו, בוא נשים סוף לספקולציות, אנחנו כרגע לא במסע ומתן עם אף אחד, אנחנו לא עושים את זה לפני שיוכרזו בחירות, יכול להיות שגם לא יהיה בחירות, אי אפשר לדעת. יכול להיות שנתניהו, יכול להיות שנתניהו יחליט למסור לגנץ את השלטון, ולתת לשמאל את השלטון. זה יכול להיות, אנחנו נדע עד מרץ. אם אתם תרצו לעשות איתו פעם רוטציה, אז אתם תרצו שהוא יקיים את הרוטציה. אנחנו נדע עד מרץ. כל זאת יש פה הסכם. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. מעניין, אנחנו נצא להפסקה קצרה, ומיד נמשיך, יש עוד כותרות מעניינות, מניין.
הסיפור המרכזי, חזרנו, ברוך ידיד, כתבנו לעיני ערבים. ערב טוב. ערב מצוין. אתה מתלבש לנו על ירושלים, בירתנו, מה קורה שם? נכון, אנחנו נתאר הערב את המאמץ הפלסטיני הרשמי, רשות פלסטינית, פתח, להשתלטות על מזרח ירושלים, לקבוע ריבונות פלסטינית, מה שמכונה הסומוד, האחיזה במזרחה של העיר, תוך כמובן הפרת חוק היישום, זה החוק שאוסר על הרשות הפלסטינית לגייס ישראלים, לפעול בתוך שטח ריבוני ישראלי, לתוך המאמץ הזה ובתוכו שותפים גורמי מודיעין פלסטינית, כמובן הפתח, יש שר לענייני ירושלים, יש מושל ירושלים ברשות הפלסטינית, ערב רב של קשרים ומזימות ופעילות שהיא נועדה לחלוטין להדיח את ישראל ממזרח העיר, את הסמכות שלה. בואו נראה את הכתבה ולאחר מכן נתייחס לדברים נוספים שעולים מתוכה. בבקשה. כל האקלים מוהמה וכל האקלים דרוריה וכל האקלים לבד מן אן תעמל יד וחדה מן אג'ל וחדת אלחרקה, לכן אקלים אלקודס له وضع خاص יג'ב עלינו כולנו אן נחמיה אן נדافع עنه أن نكون يدا واحدة وأقول يدا واحدة من أجل أن نحمي القدس. מאז נסגר האוריינט האוס בידי ישראל בשנת 2001, ובעיקר מאז שהועברה השגרירות האמריקאית לירושלים, מנהלת הרשות הפלסטינית את המערכה על הריבונות כהגדרתה. הרשות הפלסטינית מפעילה גופים רבים ומוסדות רשמיים במזרח ירושלים, כאשר כל תפקידם הוא הפגנת הריבונות הפלסטינית בעיר וקביעת עובדות בשטח. פקידים וקצינים בכירים ברשות הפלסטינית שממלאים תפקידים רשמיים הינם תושבי מזרח העיר בעלי תעודות זהות כחולות. בכך הם עוברים על חוק היישום האוסר על הרשות הפלסטינית להפעיל תושבים ישראליים למשימות ביטחון בעיקר. בין אלו ניתן למנות את מושל ירושלים עדנן ריט, השר הפלסטיני לענייני ירושלים פאדי אל-הידמי, קצין בדרגת אלוף בשם בילאל אל-נאצ'ה ואחרים. כל אלו כאמור פועלים לבסס את אחיזתה של הרשות במזרח העיר. נובייע אל-קודס והשוהדה, נובייע אל-ראיס מחמוד עבאס, אלדי רפדה אן יוסאומה עלה קדייתנו אל-פלסטיניה ועלה מוקדסתנה. הסייד אל-ראיס מחמוד עבאס, אלדי וקפה פיל מג'לס אל-אמן וקל אל-קודס ליסת ללבייע. לצד המוסדות הרשמיים נשענת הרשות הפלסטינית גם על אקלים הפתח. זהו למעשה גוף הפתח המרכזי בפיקודו של שדי מטור, שמקורב מאוד למושל ירושלים, עדנן ריט, וגם לקולונל מג'ד פראג', ראש המודיעין הכללי, שמפעיל בעיר סוכנים ואפילו דירות מסתור. רק לפני שנתיים הפגין פראג' את יכולתו כאשר אנשי מודיעין שלו חטפו תושב העיר שנחשד כי סחר בקרקעות. משטרת ירושלים יצאה אז לגל מעצרים, בפתח אמרו כי זהו גל המעצרים הנרחב ביותר מאז מלחמת ששת הימים. אנחנו ما يمارس علينا الان هو يريد الاحتلال تطويعنا للقبول بمؤسساته الاحتلاليه لفرض بان القدس عاصمه لدوله الاحتلال. אחד הגורמים החשובים במערכת הפלסטינית הוא עדנן ריט, מושל ירושלים. הוא הוביל את הפתח במהלך אינתיפאדת המגנומטרים, ומאז מונה לפני פחות משנתיים לתפקידו, נעצר 25 פעמים בידי משטרת ירושלים. במערכת הביטחון בישראל רואים את ריט כאיום ביטחוני, ובשנתיים האחרונות, מאז עמד מאחורי חטיפתו של תושב מזרח העיר, הוצאו נגדו בזה אחר זה צווים שאוסרים עליו לצאת מתחומי העיר למשרדו בארם, וכן אוסרים עליו לפגוש שורת בכירים ברשות הפלסטינית ובפתח, בהם גם ידידו מג'ד פראג', ראש המודיעין. دعنا عندما نتحدث عن القدس نتحدث عن القدس نحن نتحدث عن مدينة مستباحة بكل ما تعني الكلمة هناك استهداف واضح لكل ما يتحرك في هذه المدينة حجر بشر شجر مقدسات شباب شيوخ وهذا عم يتراكم وعم يزداد اهلنا في مدينة القدس هم في خط الدفاع الاول وهم رأس الحربة في الدفاع عن مقدسات ام تخيلات مشبره كورونا شجرها رشوت الفلسطيني طعم اخر طعم اتفادي الهدمي السر الفلسطيني لانني يروشلايم لتوخ تخومي هير כדי ליצור מראית עין של סמכות פלסטינית שמטפלת בנגיף הקורונה. בפועל, כל מה שנדרש מהידמי הוא להפגין את נוכחותה ואת סמכותה של הרשות הפלסטינית, ומעל לכל את אחריותה לתושבי מזרח העיר, בהם רואה הרשות הפלסטינית את תושביה. يعني هناك حرب شاملة تعاني منها القدس, סבא כאן דלק מן חילל
يعني دخول قطعان المستوطنين إلى باحات المسجد الأقصى ومحاولة فرض واقع في المسجد الأقصى وفي محيط البلدة القديمة. أيضا المخططات، هناك مخططات عديدة تحاك للقدس لتغيير معالمها وتزييف تاريخها العربي الإسلامي المسيحي. هم بكل بساطة يريدون إلغاء هذا الوجود المقدسي وجعل القدس جيتو صغير محاصر ضمن هذه الماكينة الاحتلالية. هناك خطط المقدسي صامد، ولكن هو في المقابل هناك يجب أن تكون منظومة متكاملة وخطة استراتيجية. نحن ضمن برنامج الحكومة وفي وزارة شؤون القدس وفي التنسيق مع كل الأطر الفلسطينية الرسمية والغير رسمية والشعبية لدينا، وأطلقنا خطة عنقود العاصمة التنموي، وأهم عنصر في هذه الخطة هو تعزيز صمود المقدسيين. بمعنى عندما نفكر في قطاع الإسكان ونضع منازل للشباب وللشابات، وبالتالي نحن كحكومة فلسطينية وكوزارة لشؤون القدس أيضا يجب أن نكون مبادرين. ما يتوقع منا المقدسيين أن نجسد كل هذه الأفكار بمشاريع محددة. هالوف بلال الناتشي مفكاد على الكنس العمامي لمان يروشلايم، אבל כפי שתוכלו לשמוע מיד, לא כל הפעילות תמימה. ראו כיצד הוא מתאר את פתיחתה של מכללה אוניברסיטאית שנפתחה בירושלים לפני מספר שנים. الكلية العصرية الجامعية لم تكن يوما مجرد كلية جامعية، بل كانت المؤسسة الحاضنة لمسيرة التحدي وواحدا من مؤسسات البلد التي قاومت الاحتلال بكافة السبل والوسائل، ولم يكن حيث جاءت انطلاقة هذه الكلية في آتون الانتفاضة الأولى، انتفاضة الحجارة والعزه. בלשכתו של אבו מאזן פועלת גם יחידת ירושלים במשרד הנשיאות. זו יחידה שנועדה לתאם את כל פעילותם של המוסדות השונים המטפלים בעיר. בראש היחידה עומד מורטסם טייב, גם הוא אחד מפעילי הפתח במזרח העיר. اضرب مثال ومش من يعني مش غلط انه نستفيد من تجارب الاخرين حتى من اعدائنا من الاحتلال. بالحكومة الإسرائيلية تجتمع حكومة وزارة قدس أو ما يسمى ملف قدس، قطاع خاص، كل جمعيات استيطانية، كل هذا اللوبي يعمل على طبعا بدعم بعض الدول ورجال أعمال اليهود، رجال أعمال اليهود، كل هذه تعمل على برنامج واحد تهويد مدينة القدس. وفي المقابل بالشأن الفلسطيني يعني كل الوعود اللي تم إلا طبعا البعض، أما كل القرارات التي صدرت عن قمة سرت المتلاحقة عمليا لم تنفذ على الأرض. הרשות פועלת נמרצות כדי למנוע מכירת קרקעות ליהודים במזרח העיר. בין השאר פועלים נציגי הרשות כדי לרשום נכסים במזרח ירושלים כרכוש וקף, ובכך למנוע את מכירתם לידי כל גורם. אנחנו الآن نحاول قدر الإمكان كبح هذه الظاهرة المعزولة من خلال شراء بعض العقارات وأيضا إيقاف للأوقاف الإسلامية ممن يعني من أصحابها الذين يحاولون بيعها. يعني بالتأكيد هناك حرب مفتوحة تقوم بها إسرائيل ضد كل مكونات مدينة القدس، مكونات الجغرافية والديمغرافية والتاريخية والحضارية إلى آخر هذه المكونات. بالتأكيد المؤسسات هي يعني إحدى الزوايا المستهدفة في السياسة الإسرائيلية. هناك محاولة إسرائيلية لإحلال مؤسسات إسرائيلية مكان مؤسسات فلسطينية داخل مدينة القدس، وأسرلت الخدمات التي تقدم للمواطنين. طيب باروخ بخلت معنيين الكسف ميخان مجيء. עד 2018 הקצתה הרשות 64 מיליון דולר מדי שנה לירושלים, למשה, לפתח, לשאר הגופים.
צריך לומר שהאיחוד האירופי עד אותה שנה הקצה כמעט 15 מיליון יורו מדי שנה לגופים אזרחיים, והכסף הזה הולך למשל לדירות מסתור. אני בעצמי נכחתי בתוך דירת מסתור בלב ירושלים עם קצין פלסטיני במדים. ישנה בתי מלון ליד המטה הארצי, מי שמכיר את הזית וכולי. בבתי המלון האלה הרשות מקבלת קהל, נשלחים אנשים, מקבלים תפסים, מחזירים תפסים, משרדי עורכי דין ואדריכלים שמייצגים את הרשות. כל אלו למעשה מהווים את גרוש הגשר הפלסטיני, אבל צריך לומר, במאי 2001 מת פייסל חוסייני שעמד בראש האוריינטאוס. באוגוסט 2001 סגרה ישראל את האוריינטאוס. עברו מאז 20 שנה, אבל בחלל הזה שנוצר במזרח ירושלים לא השכילה ישראל להיכנס. השטח פרוץ לחלוטין, לא פלא שעשרות גופי פתח, לא לדבר על הטורקים, לא לדבר על התחריר, על האחים המוסלמים, נכנסים לתוך מזרח ירושלים. המאבק על הריבונות כבר אמרנו. במילה אחת, עוד מה מעלה התחקיר? התחקיר מעלה שורה נוספת של גילויים, כמו למשל את הנוכחות של מנגנוני המודיעין של מג'ד פראג', זה הקולונל, אחד מהטוענים לכתר אחרי אבו מאזן, אלה נוכחים בגופם בעצמם במזרח ירושלים. רק לפני שנתיים הם חטפו תושב מזרח העיר, רק באחרונה הם עצרו את אנשיו של מוחמד דחלן גם במזרח העיר. שזה מטורף, זה היה קיים בשנות ה-90, הפתח עשה, היה לו מדיניות עצמאית בתור ירושלים, באזור סילואן, יש להם שם איש, שכחתי את שמו, אחד האנשים, עבריין שהפך להיות מן מושל של ירושלים, כך זמן, ואנחנו רואים את זה פה. ומה שלא פחות מדהים, שמדבר על 64 מיליון דולר, זה גם חלק מהכספים שאנחנו נותנים להם, חוזרים לפה. כן, ברוך הדין, תודה רבה. בבקשה. ועכשיו אנחנו עם אבירם זאבי, יושב ראש עד כאן. אהלן אבירם. ערב טוב. ואתה מביא סיפור מאוד מאוד מעניין. יש פעילויות של צה"ל סביב הגדר. גדר ברצועת עזה. ברצועת עזה, כן. פעילויות שונות. חלקן חסויות, צריך לומר. חלקן חסויות, חלקן חיסוף וכולי, ויש ארגוני שמאל שפשוט עותרים נגד הדבר הזה. לחלוטין. הסיפור הזה הוא סיפור, בוא נהיה מה שנקרא ספציפיים ונרד לאיזושהי נקודה. אנחנו מדברים על סדר גודל של תאריך מאוד ידוע, 13 לעשירי, צהל מבצע פעילות במרחב הגדר, באזור חן יונס, לא ספציפית על כל רצועת עזה, אלא דרום. ממש נקודתית, אנחנו מדברים דרום הרצועה, אזור חן יונס מבצע שם איזושהי פעילות, כמו שאמרת, חיסוף, לא מפרטים כמובן יותר מידע, אבל אומרים שיש שם איזושהי פעילות יחסית מסיבית. ב-20 לעשירי, מוציא דובר צהל הודעה, כולנו ראינו אותה, על חשיפה של מנהרת תקיפה, עם מנהרה מבוטנת שיורדת עד עשרות מטרים מתחת לפני השטח, עם בטון, ואפילו נכנסת עשרות מטרים לתוך שטח ישראל. יש מהן קו כחול, מזכיר קצת את קו הגבול בלבנון, יש קו כחול ואז הגדר, אז יש שם את המכשול הפיזי, בעצם הקיר, אותו קיר טקטי שבונים נגד מנהרות, ואמצעים כאלה ואחרים שעוזרים לגלות את את החפירות, בעצם אמצעים שעוזרים לנו טכנולוגית למצוא את את החפירות, ודובר צהל מדווח ב-20 לעשירי, שנחשף את שלוש מנהרה. זה כל הכבוד, זה הבנו. צהל עושה את העבודה שלו, נדע. צהל עושה את העבודה. מה קורה? ב-8/11, מדברים 18 יום לאחר מכן, מוציאים שלושה ארגונים אנטי-ישראלים, אני לא נותן להם את המחמאה, ארגוני שמאל, ארגון גישה, ארגון עדאלה, וארגון אל-מיזן, הארגון פלסטיני. עדאלה לפחות וגישה, אני מניח שזה ארגונים אמנם לא ציוניים, אבל הם ממומנים על ידי, לפחות אני מניח... איחוד האירופי וכמה מדינות באירופה. ועדאלה גם הקשת, נדמה לי גם הקרן החדשה. הקרן לישראל החדשה, גם כן. וגם גישה, נכון? גם גישה וגם עדאלה. שנזכור את זה, שישב לנו באוזן. גישה, כשמו, גישה, ארגון באמת יותר תכנוני, סטטוטורי כזה, מתעסק עם... פועלים הרבה בירושלים. נכון? כל מיני דיונים על אדמות, דברים בסגנון הזה. עדאלה, ארגון יותר ערבי-ישראלי, עם נוכחות ערבית-ישראלית חזקה בתוכו, ארגון משפטי פרופר, עתירות, תביעות, אג וזה. אל-מיזן, ארגון עזתי, כן. ארגון עזתי, מאוד מאוד תוקפני, זאת אומרת, זה ארגון שבאמת לא מבחין בין הצדדים פה, הפוליטיים פה בישראל, בין היתר הגיש עתירה לבית הדין באג, להעמיד את אהוד ברק לדין על פשעי מלחמה במבצע עופרת יצוקה. לא פעילות על הגדר? כלומר, יש לנו פעילות על הגדר וזה. עכשיו, אוקיי. הם מגישים מכתב, ממענים אותו לשר הביטחון, מר בני גנץ, לפרקליט הצבאי הראשי שרון אופק, ולעורך דין אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, בדרישה להפסקת פעולות החשיפה האלה, כל הפעולות שמתבצעות בצד הפלסטיני של הגדר. מדובר פה על פעילות שמתבצעת 300 מטר פנימה בתוך הגדר. בין השאר מטעני חבלה ששמים שם. מטעני חבלה, שוב, אותם מנהרות תקיפה שקורות באזור הזה, אנחנו מדברים, זה 18 יום לפני כן,
נחשפת מנהרה. אנחנו מדברים על רצועה של 300 מטר שמלכתחילה, היא נמצאת, יש במין שטח כן. מפורש, שטח חייץ כן. כזה, שטח, כן. שטח שאנחנו מבינים שיש בו בעיית, בעיה בגישה אליו, ובעיה בגישה ובעבודה בו, שהוא כמובן נתון לפיקוח צהל, וככל שצהל רואה שבאזור הזה יש לו בעיות, הוא נכנס ועובד. אבל שוב, שלושת הארגונים האלה בעצם כותבים מכתב, ושם הם דורשים, והם מפרטים כל איזה שהם נזקים כאלה שקורים, בלי לזלזל חלילה, נזקים חקלאים בשדות פטרוזיליה וזה, 32 אלף דולר, זה פחות או יותר עלות הנזק, אבל הם ממענים את זה לצהל, ולחקור את הפעילות שמבוצעת שמה כנגד, שוב, אותם תשתיות טרור, אנחנו מדברים, 18 יום לפני כן נחשפת מנהרת תקיפה, כלומר, הם באים, התלונה שלהם מופנית לצהל ולמדינת ישראל, ולא חלילה ילכו לחמאס ויגידו לו, מדוע אתה מייצר תשתיות תקיפה? הם מתכוונים לעתור נגד הכוונות הללו של צה"ל? הם מציינים גם מקרים, אבל הם מציינים גם מקרים. הם מציינים מקרה ספציפי, שאותו אמרתי, על אותו יום, אוקיי, 13 לעשירים, נמצא ביום 13 לעשירים. בכלל, הסיבוב הזה ליד צה"ל, שזה בכלל... כן, נהרס שדה חצילים, דרישה לחקור, דרישה לפתוח, נהרס עוד שדה כזה, מציינים מי אנשים, כמה משפחות. עכשיו, מה שגם חשוב להגיד, אמרנו שיש פה שתי ארגונים ישראלים ועוד ארגון עזתי. הארגונים האלה, אף פעם אנחנו לא שומעים אותם, כשנורים טילים בטעות, מברקים או מכל מיני תקלות טכניות, אף פעם לא שומעים אותם, אנחנו לא שומעים. אני לא מצפים מהם, אנחנו מצפים משלנו, ואנחנו מצפים שיהיה כאילו, אני מניח שהדבר הזה יגיע, יכול להיות, אם זה ההתחלה המכתב, זה מיצוי הליכים, הם הולכים, בואו נאמר ככה, הם ילכו לעתירה לבגד. לעדאלה ולגישה יש זכות עמידה, לאל מיזן, אני מניח, אין זכות עמידה בבגד, זה לא ארגון ישראלי בכלל. אבל הוא יכול להפעיל. כן, לא, מפעיל בוודאי, דרך עדאלה וכו'. שאלה, מה יקבע בית המשפט? אז תראה, סעיף, מה שנקרא, הם כבר מקדימים, ואומרים בסעיף 13 במכתב שלנו, הם כבר מציינים איזשהו בגץ, שהגישה עדאלה, נגד אלוף פיקוד דרום, ואז צהל בעצם אומרים לו, אסור לך להרוס מבנים לצורך הזה. להזכירכם מהסיפור של הרצח הנורא של טלי. יש כבר תקדים, בואו נתלבש עליו. יפה, נובע מזה שבגץ סירב להרוס בתים באזור רפיח דווקא. נכון. היה שם חיסוף ברפיח. בסופו של דבר, משם הגיעה החוליה שביצעה את הטבח הנורא במשפחה. ותצפיתנים, ושילמנו על זה הרבה חיי אדם בצוק איתן, וכהנה וכהנה. אז באמת המכתב הזה... מה שאל אומר, זה ילך לעתירה. אני מקווה שבית משפט העליון הפעם לא יעשה את... לא, אבל זה חלק, תסכים איתי, של המיצוי של המהלכים, להראות, הנה פנינו קודם כל היום, מה שפנינו לזה, להראות ככה את הדם. אבל אנחנו צריכים, והציבור צריך, לפתוח פה עיניים, ולראות לצד מי אותם ארגונים אנטי-ישראלים, שמדי פעם מכנים את עצמם ארגוני זכויות אדם, איפה עומד יותר מזה, הציבור הישראלי צריך להבין מה שאנחנו אומרים משנת 2002. היכולת, שוב, אני אומר, העובדה שהקרן לישראל חדשה מממנת, או לפחות מעבירה כספים לארגון כמו עדאלה, צריכה להגיד הרשני וארגונים אחרים, וצריך לעשות פה איזה סוג של הפרדה, חומה סינית. איך אפשר לתמוך בארגון שרודף את חיילי צהל? אבל הבעיה לא שם, אבל... לא, הבעיה היא הבעיה במקב... תשמע, כמו שאומרים... חברי הכנסת לא עכבר הגנב, חור הגנב. חור הגנב. החור השם, העובדה שלא מטפלים בזה, העובדה שאין כאילו עובדה... שוב, גם... שלא מונים קבלת תרומות ממלכו לפעילות נגד חיילי צהל. בדיוק, ושגם הימין הישראלי צריך לדעת, כאילו מי שלא שם כסף בדברים שחשובים לו, בסופו של דבר צריך לרדוף אחרי האירועים, אחרי הישראלים. אתה יודע מה? אני חושב שבאיזשהו מקום יכול להיות שהימין הישראלי מבין מה זה הקרן החדשה לישראל ויודע להריח איפה הדברים, לאן נושבת הרוח. דווקא המרכז, שלפעמים רדום בדברים האלה, והופך כל דבר למשחק של ימין שמאל, חבר'ה, פעילות צהל לחשיפת מנהרות ברצועת עזה, זה לא ימין ולא שמאל. לגמרי. זה נטו להיות ישראלי. לכולנו יש חיילים. כולנו מבינים שאותו חמאסניק, שבסופו של דבר יוצא בצד השני של המנהרה, לא מעניין אותו. היהודי הראשון, הישראלי הראשון שהוא פוגש, הוא מחסל אותו, והוא שוחט אותו, והוא חוטף אותו פנימה לתוך רצועת עזה, לא אכפת לו מה הוא שם בבחירות בקלפי. אבירם זאבי, יושב ראש התקל, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. נצא להפסקה קצרה ונחזור עם המשטובות. משטובות. הסיפור המרכזי, חזרנו, תגיד, יש לך משטובה? זה הסיפור המרכזי. אני, את המשטובות שלי צורך בצורה מאוד מאוד, אתה יודע, מאוד מאוד זהירה. כל זאת משטובה זה לא דבר של יום-יום. אז יש את הקליפה מה אנחנו רוצים. ונראה מי יש לנו כאן! זה באמת רגע היסטורי, סוף כל סוף אני מארח אותו, את ידידי,
את המוח המשפטי האדיר, של עורך דין יצחק באם, הידוע קרב איציקל. תשמע, מה זה משטובה? אני רוצה להדגיש, אני הגעתי לפה לא במשטובה ולא במסוק. לא במסוק. משטובה זה בערבית מחוקה. מה שקורה, אם אתה לא רוצה להסתבך עם כל מיני עניינים, כמו דיני תעבורה, אתה נוסע עם רכב שהרכבת אותו מחלקים גנובים, בלי לוחיות זיהוי, או אם לוחית זיהוי א' מקדימה, לוחית זיהוי ב' מאחורה, כאשר שתי לוחיות זיהוי של כלי רכב שבכלל לא קשורים. יכול להיות שביחד זה ייתן לך איזה מספר ללוטו. יכול להיות, אבל... אבל בוא נראה קטע. אבל בוא נראה קטע מכתבה, ואז נדבר, מה עשה לכם בגץ? עמישב קורבן למחדל המשטובות, כלי רכב פסולים שנוסעים ברחבי יהודה ושומרון, בלי לוחיות זיהוי ובלי רישיונות. זה הכינוי שלהן בערבית. ברמה הפרטית זה ביתה לבטן. אתה כל השנה תרחת על זה, התפללת לגשמים, השקעת, הזעת בשביל השדה הזה שיגדל טוב, ורגע לפני הקציר מגיעים ומשיטים לך הכול. הבעיה מחמירה בעיקר בתקופת החריש, במהלכה מאפשרת המשטרה לחקלאים הערבים לנהוג בטרקטורים פסולים לשימוש. תגיד, מותר לו ליצוע ככה? שתיים על הטרקטור ובלי רישיונות? למה אתם לא עושים לו כלום? שתיים, שש, ארבע, אפס, אחד. המספרים שם הם שונים. לא, זה מספרים מחוקים, זה בדיוק העניין. זה כמו לחפש לוחיות רישוי. בעקבות המחדל פנתה המחלקה המשפטית של ארגון לוי לרשויות אכיפת החוק ביהודה ושומרון. אבקשכם לפעול בהתאם לסמכותכם ולהורות באופן מיידי כי ההוראה לאפשר לרכבים פלסטינים לנוע ללא לוחיות זיהוי בטלה ואינה בתוקף עוד. וכי יש לאכוף את הוראות החוק כנגד נהגים פלסטינים הנוהגים ברכבים ללא לוחיות זיהוי במהלך אירועי חריש המתקיימים בימים אלו. לפעמים יש תקלות ופשוט... יש משטובות. המשטובה לא עמדה בקריזמטיות של איציק באם. אבל עכשיו אתם מבינים מה זה להיות פלסטינאי עם משטובה. ככה זה מתקלקל גם ראיהם. בדיוק. אבל אצלנו זה לא גנוב. בואו נריץ את זה מהר, כי בכל זאת הסיפור הוא מאוד מציק. אנשים נפצעים מזה, אנשים... הגשתם בגץ, עתרתם לבגץ? הגשנו בגץ, אמרנו מה פתאום שהמשטרה נתנה הוראה קטגורית, בחריש לא אוכפים את האיסור להשתמש במשטובות. כן. המדינה אמרה לנו, סליחה, יש לנו שיקול דעת, אנחנו מחליטים מתי לאכוף, מתי לא לאכוף. יפה. אז אמרנו, כן, סליחה, יש לכם שיקול דעת, אבל אתם לא יכולים להיות שותפים לעבירה. נכון. כאשר אתם מאבטחים את החריש, ואתם יודעים שהם באים עם משטובות, ואתם מאשרים להם לבוא עם משטובות ונותנים להם ליווי משטרתי, אתם הופכים את עצמכם לשותפים לעבירה. כן, אתם מגינים על העבריינים. עכשיו, מה, אבל יותר מזה, הבנתי שהשופט מזוז בכלל לא הבין מה עניינכם בסיפור הזה. אז השופט מזוז במערך דיון ניפק לנו כמה פנינים. פנינה מספר אחת. המדינה אמרה שהם לא אוכפים רק בשטחים חקלאיים, בכבישים הם כן אוכפים. ואז אמרנו, סליחה, אבל איך אתם חושבים שכל הטרקטורים האלה מגיעים לשטחים הפנינים? חקראים, תסתכלו בנספחים לעתירה, יש צירומים של אותן משטובות. נוסעים על הכביש. על הכביש, ואז השופט מזוז אומר את הדבר על מותי הבא. אני לא יודע אם הם כן מגיעים עם מסוק או לא מגיעים עם מסוק. כן, העיקר לא לפעול נגד הפלסטינים. והדבר השני, כן. נו, מצאתם רכב אחד בלי לוחית זיהוי, על זה אתם מושבים שלושה שופטים ומבזבזים את הזמן? רק שלא חס וחלילה מישהו ייפגע מרכב כזה, גם יגידו לו בביטוח. נפגע, נוסיף לו. לא, אבל בביטוח גם יגידו לו, זה דבר לא מוכר. מדינת ישראל משלמת על המשטובות האלה. בסרט, בועז. בזמנו רגבים עשו מחקר השוואתי לגבי יחס של בגץ לעתירות של פלסטינאים, לעתירות של הימין. כן. ומצאו הבדלים משמעותיים בהרבה מאוד מימדים.
אבל אני חושב שאפילו לרגבים עוד לא היה את הקטע הזה. וחטפתם, גם... אני לא יודע אם הם מגיעים במסוקים. זרקו לכם מהמדרגות וגם קיבלתם הוצאות. האמת היא, הוצאות היו בקטנה. בקטנה, שלושת אלפים. יצאתי, הייתי בטוח שנקבל יותר. אבל הנה, אנחנו מבסוטים, אנחנו יש לנו שמחת עניים. תודה בגד שנתתם לאיציק הוצאות קטנות, לארגון לוי. כן? והנה כאן אדם של הוצאות גדולות, שלום. שלום, מה נשמע, מה קורה, מה העניינים, מה המצב, מה קורה? מה זה? הכל טוב. יופי, טוב, מצוין. אתה לא ארגון פשע? קראתי שאתה טור של דרוקר על זה שצריך לטפל בישראל היום. תשמע, אנשים האלה אין להם פשע. וראית שהמשטרה, אומרים, ראית את הסיפור של, סיפור של אומרים אני, שהמשטרה רצתה להכריז על נתניהו, ואנשי על זה, אולי אתה גם בארגון פשע הזה? אני אחד מגדולי הפושעים. אתה ג'ון, אתה קאפו דל הקאפו. מה שאני ממליץ לראש הממשלה, שאם הוא נוסע בלילה למדינות ערביות לעשות שלום, שלא ינאם אחרי זה נאומים על נשים ובעלי חיים וכל מיני דברים כאלה. אה, לא אהבת את זה? עזוב אותך, עזוב אותך, כאילו... הוא גם אמר שם, אני לא יודע, לא שמו לב לזה, שזה דבר מעניין, אין קניין, הוא אמר. אף אחד פה הוא לא קניין של מישהו אחר. עכשיו, אני יודע, אני מאוד קטן בהלכה. אה, בגלל הכתובה. אני מאוד קטן, אבל יש עניין שגבר כל אישה, לא? כן, אבל היא לא קניין שלו שהוא יכול... זה לא העבד שלו. לא עבד, אבל יש עניין, קונה. איזה פה יצא, איציק בם, זה קניין? לא. לפי הערכה צריך מעשה קניין כדי שההסכם יהיה הסכם. כן. כן, זה אני מדבר, אתה קונה בצדת. כי הערכה היא קניין של הגבר? אישה היא לא קניין של הגבר. לא? ברוך השם. עכשיו נרגעת? ברוך הנרגעת. הוא לא ארגון פשע. רגע הייתי לחוץ. לרגע הייתי לחוץ. אני פה בשבילך, כדי שלא תצטרך. אז לא הבנתי, לא הבנתי. טוב, כדי שתספיק. אה, קניין, אין נאומים של ביבי על בעלי חיים. אה, מוחמד סעוד, שהלך לנו ברכה על השלום. לחיבור. הוא יבוא על זה, לא? הוא יהיה באוויר. הברכה תשודר. הברכה תשודר. חמצה. טוב, אנחנו יכולים ללכת הביתה? תלכו הביתה, תפנו לי את המקום. אנחנו נפנה בשמחה. תודה גם לאיציק בם, שסיים איתנו. תודה, תודה ערב. למה צריך להיות איתנו כל יום ככה לסיים? כל ערב. מצחיק. כל ערב יום השטובות. תודה רבה, ושיהיה לכם יום השטובות נעים.